מהו לדעתך האיום הביטחוני מספר אחד היום על מדינת ישראל בכלל? אם אני מוציא את איראן מהתמונה, את ההקשרים הגרעיניים, שזה לא תחום שאני אחראי עליו, אני אדבר על המעגל הראשון, אין ספק שחיזבאללה מהווה את האיום המאתגר ביותר עבור מדינת ישראל. אני חושב שזה הארגון, למעשה צבא טרור, שמחזיק ביכולת המאתגרת ביותר ביחס לעורף מדינת ישראל. ולכן בעיניי הוא האיום הלא יחידי, אבל הוא האיום העיקרי, האיום המרכזי. 5, 4, 3, 2, 1. אללהו אכבר, אללהו אכבר. אומרים שחופש הפעולה האווירי שלנו בעקבות הפלת מטוס האליושין, מטוס המודיעין הרוסי על ידי הסורי, שהתקרית הזאת גרמה לצמצום ניכר בחופש הפעולה האווירי שלנו. חופש הפעולה הזה יצטמצם עוד יותר כשהרוסים יעבירו את השליטה בסוללות ה-S-300, סוללות לירות מטוסים וטילים חדישות, מתוחכמות, לידי הסורים. אני לא חש שחופש הפעולה שלנו יצטמצם, זה אומר שאנחנו צריכים להשתכלל, להתאים את שיטות הפעולה שלנו לאתגרים, בין אם זה פעילות שקשורה... אבל זה לא יכניס אותנו לעימות ישיר עם הרוסים? אני סבור שאם איום כזה יופעל על מטוסי חיל האוויר, יפגע בחופש הפעולה שלנו, הוא יוסר. ואנחנו יודעים לעשות את זה. גם אם זה יפגע ביחסים שלנו עם הרוסים? אחת שיהיה איום על פעילותנו, אני סבור שהאיום הזה יוסר, וזה יכול לאתגר את יחסנו עם הרוסים. קוד מוחץ, רשאי, ניהול, גילוי במשרדך הרוב. האם ישראל תנצח במלחמה הצפונית הבאה, ואיך נדע שניצחנו? לי אין ספק שננצח במלחמה הבאה, ושאלת הניצחון היא האם נשיג את המטרות שהגדרנו לעצמנו במלחמה הבאה, שאני מקווה שלא תתרחש, אבל היא תדע... אבל איך נדע שניצחנו? נדע. זה יהיה ניצחון חד ערכי. נדע. אתה אומר ומחייך, ואני מבין שמאחורי זה מסתתר. למה אתה לא יכול לומר לי? כי אני מעדיף לא לדבר על כל הדברים שאנחנו מתכננים לעשות במלחמה הבאה. מעדיף לא לדבר עליהם ברעיון. אני מציע שנשמור חלק מהדברים גם למלחמה הבאה. אני מקווה שלא נגיע אליהם.